מנהל תחבורה יקר, קצין בטיחות בתעבורה הנכבד. שדרג את צי הרכבים עם רשת תחנות אוטו נקי. 150 מכוני רחיצה בפריסה ארצית. נמאס לקבל תלונות על רחיצות מהנהג שלך. אוקיי. הגעת למקום הנכון. הגעת לאוטו נקי. 150 נקודות שטיפה, כולם פנימי וגם חיצוני. מסופון לסריקת לוחיות רישוי, בכניסה לרחיצה. חשבונית עם פירוט רחיצות כל סוף חודש אצלך במייל. התממשקות מלאה עם נצר, פנתר, קר פרו, ועוד. מוקד שירות לקוחות, אוטו נקי, לכל נהג ונהגת שלך. אנו נעניק לך שם משתמש וסיסמה למערכת שלנו. במערכת אוטו נקי תוכל לראות מי שטף איפה ומתי. במערכת אוטו נקי תוכל להוסיף, להגביל ולגרוע רכבים. חפש אוטו נקי בגוגל, אנחנו תוצאה ראשונה. צור איתנו קשר באתר שלנו, מענה תוך 24 שעות. תחסוך, תקדם ותשדרג את ניקיון צי הרכב איתנו.